הגעתם לאימון האתגר, אימון פלנק מטורף. 5 דקות, בהצלחה. קדימה, בואו נתחיל החזקה בפלנק גבוה. נשאר בפלנק גבוה ורק נלחץ את השכמות כלפי מעלה. נרחיק שכמות ונשחרר. נרחיק שכמות אחת מהשנייה ונשחרר. מצוין, תמשיכו ככה. תרגיל מספר 3, מטפס הרים, קדימה, בריצה. תרגיל מספר 4, קליימבר, גבוה, נמוך, גבוה וחזרה. נביא את הברך אל המרפק. נרד עם הברך וכל הגוף לכיוון שורש כף היד. נחזור חזרה, נדחוף את הקרקע. ברך לכיוון המרפק וחזרה לקליימבר. קדימה, ממשיכים. אותו הדבר בדיוק עם הרגל השנייה. נעבור לקומבו, שימו לב, נרד אל המרפקים, אל האמות, נלחץ חזרה, יד יד לכף היד, אמה אמה, כף יד כף יד, כל פעם נחליף את היד שמתחילה את התנועה. תרגיל 7 מתוך 10, קדימה, בואו נרד לפלנק נמוך. תחזיקו את הכתף בדיוק מעל המרפק. הישבן בדיוק בגובה הכתפיים. גוף מוחזק, זה קשה, אבל לא לוותר. קדימה. רגיל מספר 8, הגוף כבר עייף, פלנק ג'ק, קדימה, לפתוח ולסגור את הרגליים. תרגיל מספר 9 מתוך 10. אנחנו נעבור לגשר לונדון, נוריד מותן, מותן לכיוון הקרקע. פעם את מותן ימין ופעם את מותן שמאל. הגוף נשאר בפלנק נמוך, מוחזק ואסוף. תרגיל 10 ואחרון, נעבור לפלנק גבוה על כפות הידיים וכל פעם נרחיק כף יד כמה שיותר רחוק לפנים.
כל הכבוד, עשיתם את זה, זה היה סופר מאתגר.